נגיד עכשיו שלום ליושב ראש הכנסת, יריב לוין, ליכוד. שלום. אולי קודם נתחיל מתגובתך על החלטת בג"ץ לפתוח את השמיים החל מ-20 במרס. טוב, זו דוגמה קלאסית לשערוריה שאין כדוגמתה. פשוט מציאות שבה יש אפס אחריות ולוקחים 100% סמכות. הרי מה יקרה אם חס וחלילה ייכנסו לכאן וריאנטים? מי שיצטרך להתמודד עם האסון שיקרה כאן, זו הממשלה, זה ראש הממשלה, זה שר הבריאות, אלה שרי הממשלה. אתה אומר את זה אחרי שנה של התנהלות מאוד בעייתית בנמל התעופה בן גוריון מצד הממשלה. ישבו והסתכלו מהצד. עכשיו אגיד לך יותר מזה, כשאת מסתכלת גם על ההנמקה של העניין הזה, באים ואומרים זה סותר זכויות חוקתיות. אז תשמעי, אני אגלה לך סוד. למדתי משפטים. עבדתי שנים כעורך דין, הייתי אפילו ממלא מקום ראש לשכת עורכי הדין. עד היום לא ראיתי שיש חוקה למדינת ישראל. יושב קומץ של אנשים שבוחרים את עצמם. יש חוק יסוד, קודם כל. בחדרי חדרים, והם מחליטים מה חוקתי ומה לא חוקתי, ומה נאה ביניהם. מה זה חדרי חדרים? קודם כל יש ועדה לבחירת שופטים, אבל עזוב רגע את העניין הזה. איך היא פועלת? בלי פרוטוקול. בלי שקיפות, בלי שום דבר. אני חושב שזו דוגמה מובטת. קודם כל, ההתנגדות של בג"ץ היא בין היתר על איסור כניסת אזרחי המדינה לשטחה. מבחינתך אין בעיה לאסור על כניסת אזרחים ישראלים חזרה לארץ? אני חושב שכל הצעדים שננקטו לצורך מאבק בנגיף הקורונה הם צעדים בעייתיים. הם צעדים קשים. יש בהם הגבלות שאף אחד מאיתנו לא היה רוצה על זכויות הפרט. אבל הם עומדים אל מול הברירה השנייה. וברמה... לחשוף את מדינת ישראל למצב שבו הווריאנטים ייכנסו. אז ברמה הפרקטית, וכל... גם עכשיו כשיש הגבלה מאוד מאוד אגרסיבית על כניסת אזרחים. עם עשרות אלפי מתים ומערכת בריאות קורסת. לכן אני שואלת אותך, כרשות המבצעת, בסופו של דבר, הנה, מדובר הרי בעניין של אכיפה, ואנחנו רואים עכשיו גם כשיש הגבלה מאוד מאוד אגרסיבית על כניסת אזרחים, לא מצליחים לאכוף את הבידוד. איך אתם הולכים לאכוף את זה מ-20 במרס? להערכתי, ברגע שבית המשפט העליון בחוסר אחריות פתח את העניין באופן מוחלט, אי אפשר יהיה לאכוף את הדברים, ואני אומר לך גם למה. כי הרי אף אחד לא מציע שננקוט בשיטות שננקטות במדינות דוגמת סין, שיש להם שיטת משטר אחרת. אנחנו מדינה דמוקרטית, ובכל הדמוקרטיות, היכולת לאכוף על אנשים דבר מן הסוג הזה היא יכולת מאוד מאוד מוגבלת, כי אתה לא יכול לנקוט בצעדים דרכוניים שנוקטים בהם במשטרים אחרים. אז לאיזה כיוון אתה רוצה, לאיזה כיוון אתה מושך? וזה בדיוק העניין. לכן הולכים לבחירות ובוחרים ממשלה כדי שהיא בסוף תקבל החלטות ותבחר בין הברירות. אוקיי. וישבו בממשלה ודנו, ועל פי עצות גם של המומחי הבריאות, שכולם מסכימים שהצעד הזה הכרחי, הגיעו למסקנה שמבין מגוון הצעדים האפשריים, זה רע הכרחי, זה הפחות גרוע מהאלטרנטיבות האחרות, וזה ישמור על הבריאות של אזרחי ישראל. אז אני חייב לשאול אותך. ההחלטה הזו היא פשוט הפקרות. אתה כל הזמן משתמש בזה, אתה גם אומר שמדובר בעוד דוגמה למדיניות של בג"ץ. גנץ, לאורך השנה האחרונה, ובכלל אנשי כחול לבן, גם ניסנקורן, אומרים שהם שומרים על מערכת המשפט. ממה הם שומרים? מה בעולם מושלם מבחינתך ובקואליציה שהיית רוצה להקים, היית משנה במערכת המשפט? מערכת המשפט אכן תמונה שינוי יסודי. הדבר הראשון שצריך לבצע בה הוא שינוי של שיטת בחירת השופטים, להעביר את התהליך הזה לשיטת בחירה שתבטיח בית משפט מגוון, פלורליסטי, לא נשלט על ידי קבוצת מיעוט קטנה שבוחרת את עצמה. הדבר השני שצריך לעשות הוא לתחום באופן ברור את קו הפרדת הרשויות. לא יכול להיות שבית המשפט יפלוש פעם אחר פעם לתחומן של הממשלה ושל הכנסת, ייקח לעצמו את הסמכות לקבוע מדיניות, לחוקק חוקים. אתה רואה שאחרי שהממשלה והכנסת לא הצליחו לקבל החלטה בכל מה שקשור לגיור רפורמי וקונסרבטיבי, בסופו של דבר זה הובא לפתחו של בית המשפט. אז איפה אתה קובע את הגבולות? אז זו עוד דוגמה טובה. את יודעת, בראשית ימי המדינה, כאשר הכנסת כוננה, היא כוננה כאספה מכוננת, שתפקידה הראשון היה לקבוע חוקה למדינת ישראל. אלא שאבות המייסדים, ובראשם דוד בן גוריון, הבינו שכדי שנוכל לחיות ביחד, לא בכל דבר אפשר להכריע מיד. לפעמים לוקח דורות, לפעמים לוקח שנים, החיים עושים את שלהם. מה שעושים בבית המשפט העליון, אותו קומץ שופטים, הם באים ומנסים לכפות את הערכים שלהם על כולנו, לקרוע את החברה הישראלית בנקודות הכי רגילות. הגבול, אני מנסה להבין. הגבול עובר במקום פשוט מאוד. אם אנחנו חברה דמוקרטית, יש בחירות,
בוחרים, וכאשר ההחלטות שמקבלת הממשלה או החוקים שמקבלת הכנסת לא נושאים חן בעיני רוב הציבור, מחליפים אותם. האם תפעל לפיתור? לא שופטים שהם שולטים בנו ועושים את מה שהם מאמינים בו ולא את מה שהציבור רוצה האם בו. האם תפעל לפיתוריו של היועץ המשפטי לממשלה? הנושא הזה הוא לא על הפרק, אני לא חושב שהוא גם מעשי, אבל אני בהחלט חושב שצריך רפורמה משמעותית מאוד גם בעולם הייעוץ המשפטי לממשלה. בסוף נוצרה מציאות, שוב, שאין כמוה, אין לה אח ורע בעולם, שממשלה איננה יכולה לבחור את היועץ שהיא סבורה שייתן לה את הייעוץ שהיא סומכת עליו, בניגוד לכל גוף אחר. אתה יודע שראש הממשלה בסופו של דבר הוא זה שחתום על מינויו, כן? תראי, ראש הממשלה, נכון, אנחנו בממשלה הצבענו בשעתו על המינוי של מנדלבליט, ומותר גם לטעות, גם זה קורה, אבל זה לא סותר את העובדה הפשוטה שיועץ משפטי, כמו אצל כל לקוח, צריך להיות יועץ שללקוח יש בו אמון, שהלקוח יודע לעבוד איתו. מצב שבו שר בממשלה יש לו עמדה ואומר היועץ המשפטי לממשלה, אני אופיע בבית המשפט את הציג עמדה מנוגדת וגם אמנע מאותו שר אפילו לעזר בעורך דין פרטי שיציג את עמדתו. אז אנחנו רוצים את מערכת המשפט ואת היועץ המשפטי לממשלה, כל עוד הם מייצגים את העמדה שלנו? היועץ המשפטי לממשלה כשמו כן הוא, הוא יועץ של הממשלה, הוא לא מחליט במקומה, הוא צריך לתת לה ייעוץ, הוא צריך לייצג אותה, ואם הוא חושב שהוא לא יכול, פתוחה בפניו הדרך להתפטר ולעזוב את התפקידו. כך זה צריך להיות במדינה מתוקנת. בשביל זה אנחנו נראה את הסקרים. הנה סקר הסקרים שלנו. 6 ימים לבחירות 2021, אלו הסקרים האחרונים שפורסמו בכלי התקשורת. בסקר חדשות 12, הליכוד מתחזקת ל-30 מנדטים, יש עתיד נחלשת ל-18, ימינה ותקווה חדשה בתיקו עם 10 מנדטים, ש"ס מתחזקת במנדט, כך גם העבודה, ובתחתית הציונות הדתית, כחול לבן, מרץ ורעם, כולן עוברות את אחוז החסימה עם 4 מנדטים לכל אחת. המשמעות במפת הגושים, שוויון בין תומכי ומתנגדי נתניהו, כך שלשני הצדדים אין ממשלה גם עם ימינה, ומגיעים ל-59 מנדטים. אם רע"מ מצטרפת למי מהצדדים, אפשר להגיע ל-63. ואלו הסקרים האחרונים שפורסמו בערוצי הטלוויזיה הגדולים. הליכוד ויש עתיד עם 2 מנדטים שמתנדנדים, ימינה ותקווה חדשה נחלשות. בתחתית, כל המפלגות הקטנות בפנים, פרט למרץ שלא עוברת באחד מהסקרים. פחות משבוע לבחירות, ועדיין אין הכרעה ברורה. עד כאן סקר הסקרים היומי של רשת 13. יריב לוין, אנחנו חוזרים אליך. ראש הממשלה מעלה היום תמונות של חיילים מצביעים מחל. האם מדובר בשימוש לגיטימי בעיניך בחיילי צה"ל? זה לא שימוש בחיילי צה"ל, אלה בסוף אזרחים שמצביעים, ואנחנו מודים להם. לא אזרחים, הם חיילים במקרה הספציפי הזה. ושמחים על התמיכה שלהם. ואני חושב בכלל שזו הזדמנות גם באמת לקרוא לכולם, המתחים הם רבים. צריך אבל דבר אחד להקפיד, שמערכת הבחירות הזו, למרות כל הקושי, תסתיים בלי אלימות, בלי אירועים שאסור לקבל אותם. זה כבר קצת מאוחר מדי לזה, לא? לא, לא, אני לא חושב שזה מאוחר, אני חושב שאנחנו נמצאים... האלימות שהובנה כלפי המפגינים אתמול בהוד השרון. נמצאים ערב יום הבחירות. כן. וצריך לדאוג שבסופו של דבר הבחירה הדמוקרטית תתקיים, וכל אחד יוכל באופן חופשי ושוויוני לומר את זה. אתם עושים משהו פעיל כדי לגרום לזה להישאר שקט? אנחנו בוודאי עושים מאמץ גדול בעניין הזה. אני גם חושב שאם תסתכלי על התבטאויות שישנן, התבטאויות כל כך חמורות, כפי שאנחנו רואים, אין לו באות מהצד שלנו. את רואה את אביגדור ליברמן עם אמירה שאני אפילו לא רוצה לחזור יש עליה. יש אמירות חמורות מאוד שמגיעות אמירה, גם מהצד שלנו. אין אף אמירה שדומה למה שאמר אביגדור ליברמן. אין אף אמירה, אגב, שגם דומה למה שאמר בני גנץ, אבל אגיד לך יותר מזה, יש בעיניי בעיה הרבה יותר חמורה. אני חושב ששורש כל העניין הזה הוא בפסילות הבלתי נסבלות. השרה מירי רגב קוראת לכל מי שלא מצביע לליכוד מיזנטרופ. התנצלה בסדר, מיד. גם הם, גם גנץ לא, התנצל מיד. לא, ליברמן לא התנצל בכלל. כן, ואני אומר לך יותר מזה, אני חושב ששורש הרע זה נושא הפסילות. הדבר הזה, הזרע ההרס הזה שזרה אביגדור ליברמן עם הפסילה האישית של בנימין נתניהו, הפך פשוט למגפה, כולם פוסלים את כולם, כולם לא מוכנים לשבת עם כולם. אני חושב שלדבר הזה אין מקום, זה דבר שחייב להשתנות. אני מאמין שהציבור בסופו של דבר מבין שני דברים. אחד, שיש פה בחירה ברורה בין בנימין נתניהו ליאיר לפיד, כל השאר זה רק ניסיונות לטשטש את המציאות. והדבר השני שהוא מבין, שהגיע הזמן שכל אלה שפוסלים ומביאים אותנו לשיתוק הזה,
יספגו בקלפי תוצאה כזו מתחילים. שלא תאפשר להם להמשיך להטיל וטו על היכולת לקיים ממשלה יציבה. יש לנו ממש 20 שניות, ואני חייבת לשאול אותך, כי אני מתחילה לשמוע רכשים מכיוון הליכוד על 600 אלף מעטפות כפולות וכל מיני עניינים אחרים שיכולים להעיד על תוצאות לא קשרות. האם אתה סומך על ועדת הבחירות המרכזית? תראי, אנחנו ראינו וואו, מה קרה. וואו, זה היה אמור להיות כן חד משמעי, אבל אתה... ממש לא כן חד משמעי, לצערי הרב. אני יכול להגיד לך שאנחנו גם משקיעים משאבים כספיים עצומים שלנו, של המפלגה, על חשבון מה שהיה אמור ללכת לטובת תעמולת הבחירות, כדי לדאוג לכוח הבחירות. אתה לא סומך על ועדת הבחירות אני חושב שמה שאירוע, בוודאי במערכת הבחירות הראשונה ב-2019, היה דבר חמור מאוד. אני חושב שההחלטות שמתקבלות על ידי יושב ראש ועדת הבחירות, כן או לא. ואני מקווה שהדברים יהיו מסודרים. אנחנו לא סומכים על שום דבר, אנחנו סומכים רק על שני דברים, שאנשים שלנו יצאו להצביע, ואנחנו נעשה כל מאמץ לשמור על כך שכל קול שהוצבע ייספר, ומה שלא הוצבע לא ייספר. תודה רבה. תודה רבה.